שימו לב לתמונות האלה. זה קורה במהלך תרגיל של יחידת עוקץ בשבוע שעבר. אחד מהכלבים של הלוחמים מתמוטט בשיא החום. כל הלוחמים, כמובן בתדבור של פרמדיק ממגן דוד אדום, מתחילים להיאבק על חייו עד שמצליחים לייצב את מצבו. מי שמתייצב שם זה צורי נבות, הפרמדיק. שלום לך, צורי. ערב טוב, רפי. אז אני מבין שבמהלך תרגיל משותף בשיא החום בצהריים רץ אליך חייל של יחידת עוקץ, ומה הוא בעצם אומר לך ומבקש ממך? הוא אומר לי שיש איזשהו כלב של היחידה שככל הנראה קיבל מכת חום, והוא מיובש מאוד. ואז אתה רץ לשם מן הסתם. ואז אני לוקח איתי שקית עירוי ורץ לכיוון איפה שהחייל אמר לי. הגעתי לשם וראיתי את הכלב שהוא שוכב על האספלט ומשפריצים עליו מאיזשהו הידרנט שמצאו שם. אז מיד ביקשתי להזיז את הכלב מהאספלט הרותח, שמנו אותו על מעין פלטה כזאת של שולחן. אנחנו רואים. ועוד חיילים באו עם דליים ופשוט ביקשנו שישפכו מים על הכלב ולא ישפריצו עליו דרך ההידרנט. אחר כך עזרו לי המפעיל שלו שהיה שם, ביקשתי ממנו, הוא היה קצת מרוגש, ביקשתי ממנו שיתפוס לו את הראש, ועוד החיילים שהיו שם, היו סביבו עוד איזה חמישה או שישה חיילים, ביקשתי מהם שיעזרו לנו, שניים הם שטפו במים, המפעיל שלו תפס לו את הראש, וכל השאר עזרו לי לפי בדיוק מה שביקשתי. כן, אז בעצם אתה נותן לו גם עירוי במהלך הטיפול. כן, ואז אני פותח לו וריד ברגל, וביד יותר נכון, ומתחיל לתת לו נוזלים. כלב היה באמת במצב קשה, מתנשף במהירות מאוד מאוד גבוהה, לא מצליח לזוז, לא מצליח לקום. הבנו שבאמת מדובר שם במכת חום. ומיד התחלנו לתת לו נוזלים ולקרר אותו. במקביל החיילים של היחידה בדקו לו כל הזמן חום גוף. הוא התחיל מאוד מאוד גבוה, ולאט לאט, אחרי שפתחנו לו עוד וריד, החל החום גוף שלו לרדת. כן. שמת לב, לא במקרה אמרת יד של הכלב. כלומר, אתה קצת מתבלבל אם אתה מטפל בבן אדם או בחיה. כן, זה מעולם לא טיפלתי בחיה כזאת. זה פעם ראשונה היה. כן, מדהים לראות איך הלוחמים מתייחסים לכלב כאחד משלהם. לא רק הלוחמים, גם אנחנו. זה כלב לוחם לכל דבר, זה חייל, זה שומר על הביטחון שלנו, זה שומר עלינו כמו, בדיוק כמו כל חייל לוחם. כמה זמן עבר עד שהבנת שהצלחת בעצם לייצב אותו ממכת החום שהוא חטף? בערך תוך 5 דקות כבר הוא התחיל להיות טיפה יותר חיוני, התחיל קצת להסתכל סביבו. ובערך תוך 15 דקות הוא כבר התחיל להיות ממש ממש ערני, אפילו הצלחנו להעמיד אותו על הרגליים. ניסינו לנסות אולי לפנות אותו למרכז הווטרינרי הקרוב שם. אפילו ממלא מקום מנהל המרחב שלנו, של אזור ירדן. כן, ואז אגב יכולת לראות את הנחת הרווחה של הלוחמים. כן, כן, הייתה שם התרגשות מאוד מאוד גדולה, גם מבחינתי. אוקיי, צורי נבות, תודה רבה ששוחחת איתה. בבקשה, בשמחה.